בואו ברשותך נדבר קצת על הדמות הזו של סולימני. כן. אגדה בחייו, כל מיני, נקשרו כל מיני כתרים לראשו. עד כמה הוא חשוב? סולימני, הוא ללא ספק, גם בחייו וגם במותו, נחשב כאיש, כאיש באגדה, לא רק בגלל הזמן הארוך שהוא מילא בתפקיד. אני מזכיר לשומעים, המאזינים, שהוא מונה כמפקד כוח חוץ במשמרות המהפכה כבר בשנת 97 או ראשית 98, וזה קדנציה אפילו יחסית צעירה מאוד מאוד ארוכה. אבל הדבר היותר משמעותי, שהוא באמת ודאי בעשור האחרון הפך להיות האיש מעצב ומשפיע אולי במידה הרבה ביותר על קביעת האסטרטגיה האיראנית באזור. כל מה שאיראן עשתה בעשור האחרון בעיראק ובסוריה ובלבנון ובתימן ובעזה, בסופו של דבר זה סולימני.